לכם, ברוכים הבאים, אנחנו כאן, חזרתי אליכם, כיכר הבימה, לב תל אביב, ערב טוב לארי גלאו. ערב טוב שמעון. תשמע, יש לנו בשורות לגבי הקורונה ואנחנו נדבר, והייתה תקיפה מוצלחת של ישראל לפנות בוקר בסוריה, וראש הממשלה עושה לזה אאוטינג, הוא מספר שזה ישראל. בדרך כלל אנחנו שותקים, עוד מעט ננסה להבין למה מדברים. אבל אני רוצה להתחיל דווקא לדבר על סערה ברשתות, שהיא סערה שבסוף נוגעת לחיים המשותפים שלנו פה ביחד, וזה האירוע שהיה עם משפחת פרקש, שאיבדה את הבן שלה, כן, זיכרונו לברכה, טייס, ומפגין או מפגינים, מפגינה, צעקו למשפחה הזאת צעקות חמורות ביותר, צעקות רעות, וקם גל גינויים מוצדק נגד אמירות כאלה, כי אני חושב, אני עדיין מנסה להאמין, שמשפחות שקולות, כמו אולי עוד מספר נושאים מצומצם, נגיד שואה, נאציזם וכו' וכו', הם מעל הוויכוחים הפוליטיים. אבל מה קורה פה עכשיו? הרבה אנשים בימין זוהמים. למה הם זוהמים? הם אומרים, ברור שזה נורא האמירות האלה, והן ראויות לכל גינוי, ואני אגיד יותר מזה, מי שלא מגנה את האמירות האלה, אז באמת אין על מה לדבר. משפחה שקולה שקריבה את הדבר היקר לה ביותר למלחמה למען עם ישראל, בעיניי היא מעל הכל. גם כשמשפחות שקולות תקפו אותי אגב בנושאים פוליטיים, השתדלתי לשתוק. מה הבעיה? בא יאיר נתניהו ואומר, תראו, תוקפים את יוני נתניהו, עשו ממנו חוכה והתלולה. אגב, ראש הממשלה, בנימין נתניהו בעצמו, הוא משפחה שקולה. האם זה מנע תקיפות? לא שלא, הוא איש פוליטי, אני מבין. אבל זה מנע תקופת של יוני נתניהו. בוא תראה מה יאיר נתניהו בעצמו מספר. משפחת פרקש מארחת בביתה, שנמצא כמה מטרים מהבית של נתניהו בקיסר, כל מצש, אנרכיסטים, פסיכים של מפגיני שמאל הכי קיצוניים, אשר מקללים ועולבים בהר שקול בנימין נתניהו במגפון. עכשיו אני חייב להגיד שעד כה, אני חייב להגיד, זו זכותם. אנחנו מדינה דמוקרטית וזו זכותם שיהיו הפגנות. הם עושים זאת בניגוד לחוק שקבע הפרקליטות עצמה שאין להפגין את התתם. אוקיי, טענה. אבל תשמע מה הוא אומר פה. הרבה פעמים נשמעים שם אמירות, ביבי, יוני היה מתבייש בך. לפני כחודשיים, מספר יאיר נתניהו, אני הלכתי לים ועברתי ליד בית משפחת פרקש, עליו מתנוסס דגל שחור גדול. מתוך הבית צרחה על האישה, יאיר, אתה תת אדם, תמות. עכשיו, אנחנו נמצאים פה במצב שהוויכוח של השכול הופך להיות חלק מהפוליטיקה. זכורה לכולנו האמירה, אני נותן פה הוצאה, זכורה לכולנו האמירה של קרין אלהרר מתנועת יש עתיד, שמשפחות שקולות מחו בעבר, ואז היא אמרה, הם פעילי ליכוד. אנחנו זוכרים עוד אירועים שכשזה לא התאים לאג'נדה מסוימת, תקפו את הנה אנחנו רואים את תקפו משפחות שקולות. שכירי חרב של הליכוד, זה יותר חמור, זה לא פעילי הליכוד, זה הרבה יותר סליחה, חמור. סליחה, שכירי חרב לא דייקתי, כן. נכון, זה אפילו יותר חמור. עכשיו, מה אני רוצה להגיד? אני, יכול להיות שאני תמים, ויכול להיות שבגלל שאני נמצא בעיצומו של חופש, אני רוצה להשמיע קריאה ציבורית, ולהגיד גם לימין וגם לשמאל, בואו נעזוב את השכול בצד. השכול הוא הדבר הכי יקר, הכי נורא, אני לא צריך להסביר בכלל. אבל גם השמאל, כי כשאנחנו מגיבים, הימין ואומר, תראו, אבל במקומות אחרים לא היה אר, לא היה עד גדול, לא היו גינויים, אז אומרים לי, מצווים עליי, תפסיק לעשות השוואות. אנחנו כן נעשה השוואות, כי מי שמצפה בצדק, שלא ידברו נגד שכול בכלל, שקשור להפגנות בעד או נגד נתניהו, והוא צודק, צריך לתת דוגמה אישית. אני יכול לספר לכם, אני משתדל לבקר את כל מי שעושה השוואות לנאצים, אוקיי? ואני ביקרתי את קריסטיאן אמפור ומבקר פה את עיתון הארץ, וכשיאיר נתניהו עשה השוואה סוג של, כי הוא דיבר על החברה, לא בדיוק, אבל לא משנה, אז אני גם נגדו יצאתי ואמרתי, יאיר, זה לא. עכשיו, עליי, מה אומרים לי? אתה חנפן. ולמה אנשי ימין אומרים לי את זה? ויש להם יסוד של טענה, כי הם אומרים, לא שמענו בחיים, אנשים מהשמאל מבקרים גם, נגיד, יציאה או ביזוי של יוני נתניהו, כמו שאסף הראל עשה בתוכנית שלו, שום איש שמאל לא קם ואמר, חברים, זה יוני נתניהו,
מפקד ציירת מטכ"ל, שטס כדי לשחרר את החטופים באנטבה. ואם זה לא מספיק לכם, הוא חלל צהל. יש פה משפחה שקולה, תכבדו את זה. אז חבריי בשמאל, אנחנו צריכים וחייבים להתאחד סביב נושא השכול, אבל בתנאי שכולנו נגנה אותו, והגינוי לא יהיה סלקטיבי, והוא לא יהיה גינוי כשמתאים לאג'נדה פוליטית, הוא צריך להיות מעל. סליחה שחפרתי, מה אתה אומר? תראה, תשימי. כן, תראה, אני חושב שקודם כל, תראה, בסוף, אם אנחנו צריכים להסתכל רגע על המשחק הזה פה, אז הניצחון של הימין הוא יהיה בנקודות, והוא יהיה על בסיס איכות, מה אני רוצה לומר. בסוף, השמאל, מה שאנחנו רואים פה בדיון הזה, הוא רומס את הימין באמצעות הדמגוגיה, באמצעות הנה תראו כמה אתם רדודים, שפלים וכדומה. והימין, כמו שאמרת, זאת אומרת, חלק מהימין שמתקומם ואומר, רגע, איך, יש פה הרי חוסר שוויון, יש פה משהו מאופך, אז התשובה האמיתית היא שייקח זמן. זאת אומרת, בסוף איכות... אני לא רוצה לנצח את זה, שתדע לא, הרי. לא, לא, לא אני את זה. פה, לא, לא רוצה לנצח לא, אף אחד. לא את זה, שיון. אני רוצה לכבד את המשפחות השכולות, היקרות. לא את זה. בסוף המשחק הכללי, ובסוף הנרטיב, ואיזה נרטיב מנצח. עכשיו, הנרטיב של הימין יותר קשה לו לחדור, כי הוא יש בו משהו שהוא, כמו שראינו את התגובות של כל הימין, הוא מכבד, הוא מגנה, הוא למרות שכאילו יש... ולכן מה? לכן מה? ולכן קודם כל, האיכות תנצח בסוף, ולכן נשימה ארוכה, לגמרי נשימה ארוכה. יחד עם זאת, צריך לומר רגע, שנייה אחת, צריך להסתכל רגע גם על יאיר נתניהו ולהגיד רגע נקודה חשובה. עד היום הימין בעיקר מגיב לתוכה, לנרטיב של השמאל, נקרא לדיפ סטייט, לכל שם קוד כזה שתרצה. כן. בא יאיר נתניהו, ועד, אם בעבר, אתה יודע, הוא ניסה לשחק לתוך המערכת הזאת ולהגיב לה, הוא בא ואומר, חברים, אי אפשר להגיב לדבר הזה, אי אפשר להתמודד עם זה. זה שקר אחד גדול, מההתחלה עד הסוף. אני חושב שהוא צודק בזה. ולכן... אני חושב שהוא צודק בזה. נכון, ולכן הוא בא ואומר, המקום הזה של כל הזמן להתחיל להתנצל או לא להתנצל הוא שקר אחד גדול, ולכן הוא אומר, תקשיבו, אני, יש אמת אחת שאתם נוהגים הפוך כשזה מדובר במקרים של אנשי, של משפחות שקולות מימין, והוא בא ושם את המראה הזאת לנגד העיניים של כולם. אני מסכים איתו יותר מזה, הוא נותן דוגמה, אני רוצה להמשיך את הדברים החשובים שלך. יאיר נתניהו עצמו, בתור ילד של ראש הממשלה, עוד לפני הגיל הזה עכשיו, עוד לפני כל הכינויים הבוטים והגסים שמכנים אותו, הוא סבל התקפות, יחד עם אחיו אבנר, תמיד הסבירו לנו שאבנר הוא בסדר, ויאיר הוא הפחות בסדר, תוקפים אותם ללא הבדל, תוקפים את שרה, עושים דברים שלא עשו שעושים למשפחת נתניהו, שלא עושים לשום משפחה. ומותר להם והם חייבים להגיב, ואני חושב שזה יפה מאוד שיאיר נתניהו מגן על אביו ועל משפחתו. אני אומר, עכשיו יאיר נתניהו פה לא אשם בעניין של השכול, כי הוא נעשה פתאום פה המוקד. זה לא הסיפור, זה לא היה אמר את הדברים האלה. אני רוצה לתת לך דוגמה של בן דור ימיני, בסדר? נקרא לו איש מרכז, איש מרכז הגיוני. בוא נראה מה בן דור ימיני כתב על הדברים הזה. שים לב, בסדר? הוא כותב בידיעות. אל תגידו לאן הידרדרנו, משום שגידולי פרש בכל מחנה. 98, אני אומר 99.9 מאנשי הימין, גינו את ההפגנה המתואבת ליד משפחת פרקש השקולה, במיוחד את האמירות, וטוב שגינו. זה אומר שלא הידרדרנו. אבל וואי שהשמאל הציוני היה מגנה את השמאל המטורף, האנטי-ציוני, כפי שהימין מגנה את הימין המטורף האנטי-ציוני, וצריך להגיד, כשהימין הרגיש שקמו, נקרא לזה גידולי פרק, כמו שקראו לי גידולי פרק, במקומות אחרים, הימין אמר, חברים, זה לא דרכנו. בשמאל אין את הדבר הזה. מקודם התווכחתי באיזה קרב ציוצים עם יואב לימור, שכתב ישראל מתפרקת. על כזה דבר. אמרתי לו, יואב, תקשיב טוב. ישראל תתפרק אם אתם תמשיכו ליצור פה דאבל סטנדרט. יהיה סטנדרט אחד לאמירות לא טובות, אמירות רעות מאוד של אנשי ימין על משפחות השכול, ומצד שני, כשיהיו אמירות רעות ולא מוצלחות של אנשי שמאל על משפחות השכול, אתם תסתמו, אתם תבליגו, תגידו לנו אין ציפור. אנחנו לא נקבל את זה. אנחנו צריכים לקחת את השכול ולשים אותו כולו מעלינו.
ואם לסכם את זה, בואו נגיד את זה כך, שהשמאל עושה שימוש בשכול מצד שמאל לניגוח הימין, וזה כל הזמן... לא, לא הבנתי, תסביר, למה אתה מתכוון? יואב לימור כזה, לדוגמה, שעכשיו כותב שהכל מתפרק והכל איזה, הוא עושה שימוש... אני אומר, ישראל מתחזקת, כי היא עושה ברור. נכון. היא עושה ברור ואומרת, די, לא יהיה פה סטנדרט כפול. אז הוא ואחרים עושים שימוש במשפחת פרקש כדי לנגח את הימין, זה נורא פשוט, הם משתמשים בסיפור הזה. ככה זה נראה, תראה, מותר לו להגיד, תראה. מותר להגיד הכל. משפחת פרקש איבדה את הילד שלו. אני לא דיבר... מי שבא ואומר את זה, אני לא יכול להגיד לו, תקשיב, זה נורא. זה נורא. זה נורא. שנייה. לא, תבדיל בין הנורא לבין לאן שהם לוקחים את זה בהמשך. יש להגיד האירוע הזה נורא, ויש להגיד... אתה אומר שהם משתמשים בזה ככלי נגוח. ברור. ויש להגיד האירוע הזה... הוא של כל הימין, הוא של נתניהו, הוא משליך, הוא מלמד על כולם וכדומה. ערב טוב לפרופסור דוב שוורץ, יועץ לקבינט הקורונה. ערב טוב. תגיד לי, מה מצבנו מאחד עד שוודיה? האם אנחנו צפויים לסגר לוחסן עוצר באזור חנוכה? בין אחד לכמה? בין אחד לשוודיה. בין אחד לעשר. המצב שלנו לא טוב, אני לא רוצה לתת ציון, את הציון אתה תיתן אחרי שאני אגיד את המשפט. אנחנו נמצאים במצב שהתחלת העלייה, אנחנו כבר מעל 800 נדבקים ביום, אנחנו עברנו את ה-R, את הגודל הידוע R, את ה-1, שזה אומר שאנחנו מתחילים להכפיל, לשלם ריבית, קטן מ-1 זה מלקבל ריבית, לשלם ריבית, ובקצב הזה, אנחנו בעוד 10 ימים נהיה ב-2000. 2000 זה המספר שאם זכור לך, היה בסוף אוגוסט, וכתוצאה מזה ברחנו ל-9,000. אם לא נעשה שום דבר, אנחנו נהיה בעוד שבוע וחצי ב-2000. 2000 זה גם אומר שבכמות האנשים שהיום אנחנו 300 חולים קשים, אנחנו נהיה באזור ה-600-700, שזה מתחיל להתקרב לסף הספיקה של בתי החולים. זה המצב שלנו, ולכן... כלומר, פרופסור שוורץ, כרגע, בבקשה, כלומר, מי שחושב שאנחנו הולכים לשלבים הבאים של ההקלות, פתיחת מסעדות, פתיחת אולמות, הוא לא קורא את המציאות. הוא לא רק לא קורא, no way שנעשה את זה, זה נכון. no way, אוקיי. אני אגיד את זה בצורה קיצונית יותר. בקצב כמו שאנחנו היום נמצאים, היום, לא עוד שום דבר אחר, אנחנו בעוד שבוע וחצי, שבועיים, נמצאים כבר במצב קשה מאוד, בלי שהוספנו שום מקלה נוספת. זו הנקודה, וזו הבעיה העיקרית. אני מזכיר לך שביום שלישי הקרוב, בעוד פחות משבוע, נכון? אנחנו מחזירים את כיתות ה'-ו' ללימודים, ורוצים כבר להחזיר גם כמה מהחנויות להחזיר, יותר מארבעה בחנות או כל מיני דברים כאלה. רק הסיפור של להחזיר את כיתות ה'-ו' לבתי הספר, מסיר דאגה, מסיר שינה מעיניי, בוא נסביר למה. אין מספיק כיתות לעשות קפסולות, ולכן לוקחים את ה'-ו' ומכניסים אותם לקפסולות, אבל בגלל זה את א'-ב' משחררים מקפסולות, כי אין אחרת מספיק כיתות ומורים. אנחנו לא יודעים לאן זה יוביל, ברור שזה לא כיוון טוב. א'-ב' עד עכשיו היו בקפסולות, וסך הכל זה נראה, אני אומר, לא עבר מספיק זמן, עברו שבועיים, אבל נראה בערך סביר, מהרגע שהם יהיו בלי קפסולות, אנחנו נתחיל לראות גם שם עלייה. זאת אומרת, כל המגמות פרופסור שאנחנו... רגע... פרופסור שוורץ, זה ככה... כן, השעון ככה דוחק, אז רק כדי להבין, זאת אומרת שאנחנו יכולים לחיות עם המספרים הנכונים רק בסגר? כי אנחנו רואים, אנחנו מבינים שלא יצאנו מהסגר ועדיין המספורים עולים, אז מה נשאר לנו? קודם כל אתה צודק, יש בעיה, אז בוא קודם כל נדע שיש בעיה לפחות, אחרי זה נשאל מה צריך לעשות. מה שאנחנו צריכים היינו לעשות... אז לא עצמם מתכללי הריחוק? מה שהיינו צריכים לעשות, היינו צריכים לרדת לאזור ה-100-200 ולא להישאר באזור ה-500 כמו שהגענו פה, על ידי פעולות יותר קשות, ואז אתה נמצא במצב שגם אם אתה מפספס קצת, יש לך עדיין מרווח שאתה יכול לתקן. אנחנו החלטנו באזור ה-500, לא הגענו ל-500, היינו 400, החלטנו לשחרר, אנחנו ב-800, עוד לא הוצאנו את הילדים, אנחנו כבר ב-800. לכן... פרופסור דוב שוורץ, הבנו... תודה רבה לך. אני מיד, אני רוצה... תודה וערב טוב. אני רוצה בכל אופן לתת נקודה אחת שהיא חשובה, שאתם תיקחו את זה גם קדימה.
יש לנו כמה פעולות שאנחנו יכולים לעשות בבתי הספר היום בבוקר, מחר בבוקר. למשל, לאוורר את הכיתות. יש כמה פעולות שלא עולות כסף אפשר לעשות, שיבטיחו ביתר ביטחון שלא נברח למעלה בבתי הספר. את זה אני אישית עובד על זה עכשיו, עובד מול משרד החינוך, מול משרד הבריאות. צריך למצוא דרכים יצירתיות להקטין את הסיכון. 100%. ברור, ברור. תודה רבה, ושיהיה לך בהצלחה בדרכים היצירותיות האלה. תודה רבה לך, פרופסור שוורץ. ערב טוב לעומר דוסטרי. ערב טוב. דוסטרי, אמרת לך מקודם, זה שם איראני. כן, פרסי, כן. כן. אוקיי, מה השם, מה המשמעות של השם הזה? זה משמעות שעברתו אותה, זה שני ירח ושני כוכבים, עברתו את זה, עשו לזה שירות. חוקר המכון למדיניות, נכון? לא, שכחתי איך קוראים לראש השנה החדש באיראנית, איך קוראים לשנה החדשה? אני לא חוקר איראן. זה מזכיר לי את המילה, לא משנה. נעזוב את זה, תסלחו לי, כן? לפנות בוקר תקיפה בסוריה, וראש הממשלה לוקח אחריות. בדרך כלל אנחנו לא מדברים, מה קרה? כן, תראה, צריך לחלק את זה לשניים. כשמדובר בתגובה ישראלית למעשה לפעולה של איראן או שלוחים של איראן, אז מה שקורה זה שישראל מגיבה והיא רוצה גם להדעד את זה, ויש בזה מימד של הרתעה, ולכן היא מחצינה את זה. וכשהיא פועלת במב"ם, במסגרת המב"ם, מערכה שבין המלחמות, שתקיפות יזומות שלה בסוריה, אז היא מעדיפה כמובן להשקיט את העניין הזה, ולכן יש פה איזשהו היגיון שהוא מאוד ברור. על מה ישראל בעצם מגיבה? מה קרה? זירת המטענים. כן, יש... בואו תגיד במילה. יש, היה ניסיון של כוחות איראנים שהם זוהים כוח קוץ להטמין כל מיני חומרי נפץ סמוך לגבול בגולן, ועל זה בעצם ישראל הגיבה. וצריך להגיד שזה לא פעם ראשונה שאיראן מנסה לעשות את זה דרך... האם איראן עושה את זה על רקע השמועות והפרסומים שיצאו לאור על החיסול שהיה באוגוסט של הבכיר של אל-קאידה? האם זה סוג של תגמול, או שזה לא קשור? לא צריך... או אולי בחירתו של הנשיא החדש. או בחירתו של הנשיא ביידן, חבר'ה, יאללה, אפשר להתחיל להשתחרר. תראו, זה בדרך כלל, אני לא יכול לשייך את זה לאיזה משהו ספציפי, אבל אני כן יכול להגיד שאיראן עשתה את זה כבר בעבר, סליחה, הגיבה נגד ישראל, ניסתה ככה להגיד לישראל שמנסה לסכל את ההתססות שלה בסוריה, להגיד לישראל, חבר'ה, אנחנו עדיין פה, למרות מה שאתם מנסים להוציא אותנו, למרות כל הניסיונות שלכם, אנחנו כאן, וזה תמיד, יש פה איזה הקיצה לישראל, וכל כמה חודשים יש ניסיון איראני, תגובה איראני, פעולה איראנית, להזכיר לישראל שכל הניסיונות שלה כרגע... אוקיי, הסוכנות לאנרגיה אטומית אומרת שאיראן ממשיכה להפר את ההסכם. איך אנחנו לא מודאגים? איראן, כלומר... עוד שאנחנו חושבים פה, איראן ממשיכה להתקדם לכיוון הפצצה. כן, זה לא משהו חדש. איראן, מאז זה שממשל טראמפ החליט בעצם לצאת מהסכם הגרעין, אז איראן ימצא לעצמה מדיניות של עמימות, שזה אומר מצד אחד לא להפוך את השולחנות, את השולחן, ומצד שני כן לעשות הפרות בשיטת הסלאמי, מה שנקרא, כל כמה חודשים הפרה קטנה, כשהמטרה שלה, של איראן, זה לחכות שיהיו הבחירות בארצות הברית ושטראמפ יודח, וזה מה שכנראה לצערנו... בקצב ההשערה שאנחנו רואים כרגע, תוך כמה זמן הם מרגע על חזור? תראה, איראן לאחרונה מנסה להעשיר אורניום בסרכזות שהן יותר מתקדמות, שהן בעצם פי שלוש יותר מהירות מהסרכזות בדור הקודם. ישראל ניסתה לסכל את זה, אם אנחנו זוכרים לפני כמה חודשים, פיצוץ מסתורי בנטנז, במתקן תת-קרקעי. כרגע איראן הצליחה לשקם את המבנה הזה, התקינה שם שוב את הסרכזות המתקדמות, ומה שאותם הדיווחים שמדברים עליהם זה שהתחילה גם להזרים בסרכזות האלה גז, לפי הערכות, כמובן, זה תלוי בהמון המון דברים, אבל לפי הערכות זה יכול להיות תוך שנה וחצי עד שאיראן תגיע. האם יש קולות של הערכה או קולות מתוך איראן שמדברים על שינוי כיוון אפשרי של איראן, כלפי הסכם הגרעין, כלפי הסכם בכלל, כלפי המזרח התיכון, כתוצאה מהבחירה של ביידן, הנחת רווחה מבחירתו של טראמפ? יש תגובות על זה? תראה, באיראן אומרים באופן רשמי שזה לא מעניין אותם מי יהיה בראש ארצות הברית, אבל כבר היום למעשה שר החוץ זריף התייחס לעניין הזה של כנראה השחייה של ביידן, ואמר שאם ארצות הברית... תהיה מוכנה להתגמש, אז גם איראן תהיה מוכנה לבוא ולדון מחדש בהסכם גרעין. למעשה הוא
בעצם... כלומר, מה שאתה אומר לי שדווקא... סוג של עושה לארצות הברית טובה, שהם כרגע מוכנים... אבל אתה אומר שדווקא פניהם להסכם כתוצאה מהמצב הכלכלי הקשה, ולא אמירות מלחמתיות. הם רוצים את אותו הסכם רע שהיה בממשל אובמה, הם רוצים לחזור אליו. כנראה שהוא לא כזה הסכם רע, לפי מה שאתה אומר. עומר דוסטרי, תודה רבה לך. חוקר במכון ירושלים לאסטרטגיה ולביטחון. בשביל שלנו את הריגלו. זהו כוכב בטוויטר, שווה לעקוב אחריו. באמת? כן, כן. יש לך עוד כמה דברים להגיד? לא, זהו, אני אוקיי. ניצא לפרנסה. דקה, אל תלכו לשום מקום. תכף חוזרים. צופים יקרים שלנו, אתם לא יודעים, אבל אנחנו פתחנו פינה חדשה, פינה לתקינות פוליטית, ואיך לדבר נכון ויפה ולא להסית, ומי שהוביל את הפינה הזאת... ודאי, ודאי. ערב טוב, בנצי גופשטיין. ערב טוב ומבורך. תגידי, איך הגענו למצב שאתה, באמת, מכל הקשת הפוליטית, חבר הכנסת זחאלקה, באמת אומר אמירה, חלי על הוואפלה, כמו שאומרים אצלנו בשיקון, כולם שותקים, ודוקטור סירקיס הגיע. כולם גזענים. כולם גזענים. לא מצפים שהערבי יגיד דברים טובים. אז הם אומרים, נו, אמר, מה אתה מצפה מחבר כנסת ערבי מגמאל דחלקה? מה אתה מצפה ממנו? מה הוא יגיד? לא דברים כאלה. אגב, סמוטריץ' כן הגיב, אבל בואו, כן, היו כמה. אופיר סופר. גם אופיר סופר, נכון, זה איחוד הלאומיזם במקרה שניהם. בואו נספר, מה חבר כנסת זחלקה אמר? ולמה אני רדת? כי אני רואה אותך, אתה יהודי. בוא אני אגיד לך שלא יצא דברים לא מדויקים. השפט בשבת חיי שרה בחברון. כן, צריך לעשות פעילות שיביאו לקיצו של הכיבוש הישראלי. הוא מתכוון שתהיה התקוממות עממית, ואז הוא קורא 100,000 ערבים יכולים לחתר התנחלות ולהפריד אותה מהעולם. תאמין, הוא רוצה ש100,000 ערבים יבואו להתנחלות, יתפללו, לא, חס ושלום, הוא רוצה להרוג, להפריד אותה מהעולם. מה זה להפריד אותה מהעולם? אין לי מושג, מה הוא מתכוון? בטח בדרכי שלום, בטח הוא יתפלל, ואז ככה. ארי, מה אתה אומר, למה הוא מתכוון? אני לא יודע, אבל אני שואל מה תגובת הנגד של בנצי גופשטיין על כפרים בצד השני. אני אגיד לך שהדברים שאני אמרתי, דברים הרבה יותר פשוטים, אמרתי על אויבים שהם כמו סרטן, יש לי כתב אישום על זה. אז אני כתבתי מכתב ליועץ. ויש לך כתב אישום על זה. בוודאי, כתב אישום. משנת 2012, האישומים שהגישו עכשיו. 2012? האישומים, 2013, 2012, שאמרתי שיהיה פה מלחמה, אין פה שאלה. על זה, אמרתי את זה לאברי גלעד, על זה מעמידים אותי לדין, ודחלקה, שמדבר דברים פי אלף יותר גרועים, לא מעמידים אותי לדין. למה לדעתך? אז אני כתבתי מכתב ליועץ המשפטי לממשלה. אם כתבת מכתב, חבר'ה, תעצרו הכל. חבר'ה, לא, אתה לא יכול עם זה. חבר'ה, יהיו פה פקקי תנועה, תעזבו. אבל תבין טוב. כתבת מכתב? לא, אבל מה כתבתי במכתב? כתבתי שאני לא מצפה שהוא יעמיד אותו לדין. אני אין לי אבא אמין אז שיעמיד אותו לדין. כלומר, הוא יכול להיות חבר כנסת. אני פסול, אותי אסור לשים בחבר כנסת. הוא חייב להיות בכנסת. אבל אמרתי לפחות שעם ישראל יראה את העיוות ואת הטמטום ואת הרשעות שלכם, של היועץ המשפטי לממשלה. בוא נראה טיפה לעומק, בסדר? איך אנחנו נמצאים במצב, אנחנו במדינת ישראל 2020, שמישהו ישראלי אומר כזו אמירה? עובר בשקט, אף אחד... תסביר לי. אני לא יודע. אני אומר לך, כנראה שבאמת הם לא מצפים. גם אתה התחלת להיות לי פוליטיקאי. חס ושלום. כולם פוליטיקאים. אותי פסלו מלהיות פוליטיקאי, אני לא יכול להיות פוליטיקאי אפילו אם אני ארצה. אני חושב שהם לא מצפים מחבר כנסת ערבי לקבל שבאמת יהיה פה מדינה יהודית. הם לא מצפים, אף אחד לא מצפה, שחבר כנסת ערבי יעמוד דום בשירת התקווה ויגיד 2000 שנה אני מחכה למדינה היהודית. אתה יודע מה? בוא אני רוצה לשאול אותך הלאה. הימין ברובו מתלהב עכשיו. אני חייב להגיד לך שגם אני עם הסכמי השלום עם האמירויות. אני מאוד מרוצה. אני זוכר את הימים שהיינו פה מוקפים ובסכנה קיומית. אני זוכר את מלחמת יום כיפור. ואני שמח. אתה גם שמח? אני שמח, ודאי. תראה, אני חושב, עכשיו חרדים נוסעים לאבו דאבי. גופשטיין, אל תמרח אותי. רגע. גופשטיין, אל תמרח אותי. למה? אולי אנחנו מגלים פה באמת... תמיד אתה עוצר בהתחלה. תשמע עד הסוף. חרדים נוסעים לאבו דאבי, נכון? אני מציע, אולי נוציא ערבים ישראלים שיסו לטייל באבו דאבי, שהם ילכו לטייל, לראות מה... אנחנו יכולים לייצא. אני חושב שיהיה להם טוב אצל האחים שלהם. אז אתה אומר שהם לא יחזרו. כלומר, מה שאתה אומר... אני אומר, בוא נייצא. יש לנו פה הרבה ערבים שהם לא נאמנים למדינה היהודית. זה לא בחירה. רגע, זה השלום כאילו מבחינתך, זה לעשות טרנספר לערבים פה.
לא להעריך עצם השלום עם הערבים זה לא מעניין. למי שלא נאמן, מי שלא נאמן למדינה היהודית, יכול להיות בבחרן, יכול להיות אתה לא עונה לי אבל, סבבה, הוא כל הזמן חוזר אני לא יודע, שלום. לא, אתה לא עונה לי. כל עוד אנחנו לא, אם אנחנו, אני אמרתי לך גם. יש שם אוכלוסייה ערבית גדולה אגב, שרוצה לחיות בשלום, היא רוצה לחיות בתוך מדינת ישראל. אין לי בעיה עם ערבים. אין לי שום בעיה עם ערבים בבחרן, ואין לי שום בעיה עם ערבים באבו דאבי. ערבי בישראל שחושב שזה מדינה יהודית יכול להישאר פה. סבבה. יפה. שאני שואל אותך, תעזוב את הערבים שנייה. חס ושלום. ישראל חותמת הסכמי שלום. בחריין, פריצת דרך. האמירויות, סודן. אתה, בנצי גופשטיין, שיושב ושומע את זה. זה מרגש אותך? זה עושה לך משהו? זה לא מרגש אותי, אבל אני לא חסיד שפתאום בוא נעשה שלום עם כולם. אם אנחנו צריכים, אפשר לעשות שלום רק מה האופציה? שנייה. אני אומר, אם אנחנו לא נותנים להם כלום, אם אנחנו לא מבטרים להם לא על הר הבית, לא מבטרים להם על שום דבר, עושים את זה בשביל יחסי מסחר, אז כמו שעושים עם הולנדים, אפשר לעשות עם אבו דאבי. אין לי בעיה עם ערבים או נוצרים. זה אפשר לעשות יחסי מסחר עם אתה כולם. אתה חמוץ, בנצי. כל עוד אנחנו לא מבטרים. בנצי, אתה לא, חמוץ. מה פתאום? נהפוך הוא, אני שמח. בוא ניסע לאבו דאבי ביחד, אולי נעשה שם קצת עסקים, אני רואה איך לא ידעו לך להיכנס לאבו דאבי. למה, מה פתאום? הם יודעים שאתה רוצה לייצא אליהם כל מיני... למה, הם גם לא רוצים אותם, אני לא מאמין. לא, כאילו, מעניין אותי התפיסה הזאת, כאילו, בהרבה דברים אני מבין תפיסה גם ביטחונית, ואני גם מבין תפיסה אמונית. אבל בסופו של דבר גם חזון הנביאים דיבר על זה. חזון הנביאים דיבר על זה. הבכיר בלשכת ראש הממשלה אמר שמה שקורה עכשיו, הוא עם כיפה על הראש אגב, מזכיר לו את חזון הנביאים, זה ספר ישעיהו. כשאני שואל אותך, אתה לא שמח על זה. לא, אני אומר לך, כל עוד אנחנו לא מבטרים על שום דבר בנושא הר הבית ובשום דבר אחר, אני שמח על כל מדינה שמכירה במדינת ישראל, על כל מדינה, גם ערבים וגם נוצרים. אפשר לסגור ביניכם שמרימים כוסית לחיים על הסכמי השלום הזה? לחיים תמיד. חייתי כן. בנצי, יש הסכמה? בוודאי. בנצי גופשטיין, תודה רבה. תעדכן אותנו מה קורה עם חבר הכנסת זחאלקה, אני כבר יכול להגיד לך, לא יקרה כלום, להם מותר הכל. תודה רבה לך. תודה. כמה זה מפתיע שלהם מותר הכל? תודה רבה. זה לא, האמת, אותי זה, תשמע, יש בי קטע שעדיין בגיל שלי אני מופתע לפעמים מדברים. אני מופתע מהאמירה של קריסטיאן אמנפור על הליל הבדולח, שאותי זה זעזע, שהשואה... לא שמעת מה היא אמרה? לפני... מספר ימים, נדמה לי ש... לפני מספר הימים היא אמרה, בתחילת השבוע נדמה לי, שבכלל, כל הסיפור של הנאצים זה התקפה על הידע והאמת. ככה היא אמרה, וליל הבדולח, וגם אחרי זה השואה, ואחרי זה... אני חושב שכן. כדאי גם להראות את המרואיינת שלנו. כדאי להציג אותה קודם. לא, קודם כל נראה אותה, כי פשוט הצלם שלנו הלך לישון, וכשנראה אותה אני אציג אותה. זה מפתיע, כי הייתה נשואה ליהודי. קולט אביטל, ערב טוב לך. מה נגיד? דיפלומטית ותיקה, חברת כנסת. שרה. משתדלת לדבר עם המיקרופון לפה. בואי נעזוב את קריסטיאן אמנפור. אפשר להוריד את המסכה, כן, ואנחנו נשים, את רואה, אני שם את זה ככה ואני מגן עלייך, ואת מגנה על עצמך, בסדר? בסדר. את בתפקידך כ... יושבת ראש מרכז הארגונים של ניצולי השואה בישראל. ואתם מתנגדים שאפי איתם יהיה יושב ראש יד ושם. למה? אני חושבת שיותר כדאי שנדבר מה אנחנו רוצים ומה המהות, איך אנחנו רואים את יד ושם. בסדר גמור. אוקיי. אז... אתה ואני שנינו מאמינים שצריך להילחם נגד מכחישי שואה בעולם, וזאת הבעיה, אחת הבעיות היום. מסכים. זה התפקיד, אחד התפקיד הגדולים והעיקרים היום של יד ושם, כולל במדינות שבהם מנסים לשכתב את ההיסטוריה. אנחנו חושבים שלתפקיד הזה, הספציפי, של יושב ראש יד ושם, צריך להיות אדם מנוסה, אדם שבא מן התחום, אדם ש... יש לו לפחות רקע מתחום החינוך. אדם שבעצם ממשיך את דרכו... קצין מאותר בצהל, חבר כנסת, שר בממשלה. אני אין לי שום דבר רע להגיד לך על זה של האדם הזה, יש גם זכויות. אני רוצה להגיד לך מה בימים חושבים, ואל תיבה לי, בסדר? אני רוצה לקיים את הדיון אמיתי, בסדר? בערוץ 20 אנחנו חייבים לשים את הדברים על השולחן. יש הרבה אנשים בימין חושבים, שמי ש... איך אני אגיד את זה? צריך להיזהר מאוד פה. בסדר, אני נזהר. שיש בעיה במדינת ישראל היום עם התייחסות לשואה. את דיברת על הכחשת השואה במקומות אחרים. כשצהל מוציא משלחות למחנות האורים ומזהיר אנשים שאנחנו עלולים להיות
כמוהם, יש לנו בעיה. כאשר מדברים על הבנאליות של הרוע, והלקח העיקרי בשנים האחרונות במדינת ישראל מהשואה, זה שאסור לנו להידרדר ולהיזהר להיות כמו הנאצים, יש אנשים בימין שחושבים שזה נורא והיום, שאנחנו איבדנו את הכיוון, שהפולנים הפכו להיות הנאצים, okay. וברור שהם היו גרועים, okay. שהגרמנים פתאום נקיים. אוקיי. Okay. הגרמנים לא נקיים ואנחנו לא נאצים. ואני אף פעם לא השוויתי את עצמנו לנאצים, ואני גם לא חושבת שמישהו במדינה הזאת מתקרב לזה. יש גם מכחישי שואה בישראל. יאיר גולן דיבר. יאיר גולן אמר ביום השואה. הוא לא אפי איתה, והוא אמר שהוא מזהה תהליכים. אני לא באה להתווכח איתך פה על יאיר גולן. אני אומרת לך מה שאני חושבת. אני אומרת לך מה שציבור ניצולי השואה אומרים. ואני מייצגת אותם, ויש ביניהם אנשי ימין ואנשי שמאל, כולנו. ודתיים, וכולם, הכל. כן, 58 ארגונים. היטלר לא עשה הבדלות והבחנות. נכון. ולכן אני לא באה להתווכח איתך עכשיו, ולהגיד לך שאנחנו בעצם צריכים לבוא ולהגיד שאנחנו מתנהגים כמו נאצים. רחוק מזה. אני חושבת דבר אחד, ואני חושבת שאתה תסכים איתי על זה. מוסד יד ושם הוא אחד משני המוסדות בעלי האמינות הגבוהה ביותר בעולם. כשרוצים רפרנס, כשרוצים לדעת אם דבר נכון, אם דבר רציני, פונים ליד ושם, כי יש צוות של חוקרים, נאמנים, רציניים, אובייקטיביים. ואם אפי איתם יהיה יושב ראש, זה לא יקרה? אני לא אומרת מה הוא יעשה. אני אומרת דבר אחד. כדי לייצג את יד ושם בעולם, כדי להיות מסוגל לדבר עם מוסדות אקדמיים, עם חוקרים בעולם, צריך רקע אחר. אני מעדיפה אדם מתחום החינוך. ואני, כיוון שאני רוצה להסביר לך, שאני לא עושה פה הבחנה בין ימין לשמאל. את יודעת מה כל הצפים אנשים... שלנו חושבים? כל הצפים שלנו חושבים שבגלל שהוא איש ימין עם כיפה וזקן, שבגלל לא, שהוא יגיד, לא, הוא יגיד לא. מה שאמרו פה, אז... אני עוד מספיק מפוגר כדי לזכור, שפעם דיברו, האם יש גרמניה אחרת, ודיברו על אשמת הגרמנים, ולא ישימו את הקרבנות בשום דבר. תקשיב. ואני אגיד עוד נקודה, שהיא הכי חשובה, אני רגע רק קולט. אבל... עוד משפט, משפט. על זה אנחנו לא מתווכחים. אני אתן לך לענות. לא, אנחנו לא מתווכחים על שנייה. זה, לא זאת, yeah. לא זאת הבעיה. אז יש נקודה שאולי עליה אני אתווכח. אני מכיר אנשים שניסו להכניס את הפרוד, את מה שקרה בעיראק, את מה שקרה בצפון אפריקה, לחלק ממה ש... אבל זה נכון, כי יש ניצולי שואה גם מצפון... לא נכון, לא נכון. מלוב, ממרוקו, מתוניסיה, מקבלים היום. עיראק מקבלים מענק חד פעמי, כי היו בבית משפט. לא, אני מדבר ביד ושם עצמו, שיהיה עד למשל לפרוד. יש כזה דבר? כן. יש כזה דבר. בואי, את בטוחה במה שאת אומרת, קולט? אני יודעת בדיוק, ואני יודעת שהיסטוריונים ידווקו על זה. גברת אביטל, אז בואי רק... בסוף זה הפך להיות לדיון הקלאסי בין ימין ושמאל. אז בואי רק נוריד את זה מהשולחן. מבחינתך, רגע, שנייה. יש ימין ושמאל. שמעון, רגע, מילה. לא, אני לא מסכימה איתך. אז רגע, אני רק רוצה לשאול... לא, זה מה שקרה פה. אני רק רוצה לשאול שאלה. האם... הטענות שהיו נגד אפי איתם בין היתר על התקרית עם הפלסטינים והסיבות שנומקו בתקשורת, הם מבחינתך לא נימוקים רלוונטיים? הם נימוקים גם רלוונטיים, ואני אגיד לך מאיזה בחינה. אז את חזר לימין ושמאל, לא, תודה. לא, לא, לא. כיוון שבעולם כך זה נראה, וכיוון שאנחנו במו ידינו נעורר את האנטישמים. למה? מכיוון שאנטישמים יעוטו על זה ויגידו, תראו מי מייצג את יד ושם. האמת שזה נושא, האמת שזה נושא שהוא רוצה הרבה יותר מהזמן הקצר הזה. תמיד אפשר לבוא. קולט, בבקשה. תסביר, אני רוצה להגיד לך משהו. אם אתה חושב שזה עניין ימין ושמאל, אז תופתע לשמוע שאנחנו המלצנו על אנשים כמו זבולון אורלב, בעל כיפה, נכון? לא ימין ולא שמאל, אבל הוא כן ימין, אוקיי? בסדר. אבי דיכטר, איש ליכוד, אבל אנשים האלה הם עם ניסיון ניהולי, הם עשו, הם מכירים את השואה. דיכטר היה בא מהשבא. אריה, אנחנו לא יכולים, מצטער. בולט אביטל, תודה רבה לך, נעמת לנו מאוד. זה דיון הרבה יותר ארוך ועמוק. אני מציע. הוא מסתיר הרבה... כן, נזמין אותך אולי פעם לשיחה יותר ארוכה. מוסי, אני אשמח. תודה. אנחנו נצא לפרסומות, אנחנו מיד נחזור. אל תלכו לשום מקום. זה רק הולך ונעשה יותר מעניין. תודה, קולט.
חזרתם אלינו להבים, ערב טוב לישראל כהן, פרשן לענייני חרדים. ערב טוב שמעון, ערב טוב ארי. טוב, בוא נתחיל קצת רכילות, למרות שלא תלך הכי בעמך, יש איזה מריבה בין יאיר שרקי ליאיר נתניהו, שני היעירים. תראה, זה יאיר, אתה צריך איזה מזלות הם, איזה מזלות הם. שרקי, מזל דלי. דלי. ויאיר, אני לא יודע איזה מזל. זה מזל, זה כנראה יש פה איזו התנגשות, כי מה שקרה זה, תראה, יאיר נתניהו אמר משהו נכון ברמת העיקרון, ברמת המקרו. הוא אמר, גם אם הימין פה יהיה 90% מישראל, בסופו של דבר השמאל 5% ישלוט. למה? כיוון שיש להם תודעה של אדונים. מה שרקי, או כמו שאני מכנה אותו, אגדי אמר? אגדי אמר, אמר לו, מה פתאום, תצא מהזה, וקרא לו אפילו נראה לי פרחח, או משהו, מילה דומה. שרקי קרא לי יאיר נתניהו פרחח. דומה. כן, אוקיי. כן, כאילו... מה יאיר קרא לו? אדוני, יאיר בחזרה עונה לו פח אשפה. עכשיו, לא, ואמר, רגע, אבל היה משהו שדווקא הרבה חרדים, זה, למרות שאני דווקא אוהד של שרקי וחושב שהוא מסקר את החרדים מצוין, יאיר אומר לו, לך תסקר את החרדים באל ג'זירה, בעוד איזה כתבה. והחרדים עם מי הלכו? החרדים, אז זהו, היה פה, זה לא ידעו אם זה, מצד אחד יאיר נתניהו, אהוב ליבם, הבן של בנימין נתניהו, הנה, תראה, ארי מעריץ אותו. עשיתי רגיל. אבל מצד שני, הם אוהבים מאוד את שרקי גם, כי אתה יודע, מייצג את החרדים. טוב, בוא נעבור למאמר שלך. כן, אמר. כן, שהוא אומר שבעצם החרדים צדקו, ביקרו אתכם לגבי הלימוד. אני אומר, אלדד יניב, היום סתיו שפיר, לא, אלדד יניב זה לא זה, חזרתי בי. לא, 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 אתה מבין מה זה עמוד של העבדים, אתה נעזר באלדד יניב, כדי לצלצל. אמר לי טוב, הביא לי טוב. הבנתם, בנינו את כל האייטם, כדי שתבינו. טוב, מה הטענה שלך, כי הזמן מתקתק. אני אומר ככה, תראה, הסיפור הזה של החינוך, החרדים מסתכלו, הציבור הכללי בישראל אמר מה זה וזה, ותקף את הרב קניבסקי, ואפילו השמות שהזכרתי מקודם, אתה יודע, אני אקח את אביגדור ליברמן, שימני אמר הרב קניבסקי מנהל פה את המדינה, פתאום הוא עצמו אומר, לכו תפתחו את מערכת החינוך בלי לשאול. מה קרה? אנשים הבינו, וזה תמיד אנחנו אומרים שגדולי התורה יש להם קצת ראייה, לא קצת, ראייה רבה למרחוק, כי בעצם הם משקללים את כלל הנתונים. עזוב את העניין הרוחני שהוא גם יש לו אספקט. חשוב מאוד. תראה, ילדים נמצאים בבית, איך אומרים, כמו זומבים, מול המסכים, המורות לא יכולות ללמד, המורים נתקלים בקשיי למידה, ההורים הם מטפסים על הקירות, תחשוב עוד החרדים שאין להם זום ואין להם את כל היכולת הטכנולוגית הזאת. בסופו של דבר, כולם מבינים שחייבים להתנהל לצד הקורונה. בסוף מאשימים אתכם תמיד. נכון, תמיד אומרים זה, נכון. תמיד זה חרדים. גם את זה כתבתי, אמרתי, בחי שאנחנו ירוקים, אתה יודע למה זה? כי אתה כותב בארץ. עבדים, עבדים, לא, אבל זה היה במאקו. מה יש לך? זה היה במאקו, זה היה במאקו. מאקו, אוסטרוגוי צמייסי. תבוא לערוץ 20. אז מי כן טוב לך? אז הנה, אנחנו בערוץ 20. בטוויטר, בפייסבוק. ישראל כהן. אבל על מה הוא בערוץ 20? נמשיך את הקו על הטור שהוא פרסם במאקו, אתה מבין? יבואו ימים וידברו, בדיוק, ידברו במאקו. יאללה, חברים, פרסמות עכשיו או... פרסמות, ישראל קאונט, תודה רבה לך. מוסי, הכל בסדר. אלוף. ועכשיו, אייטם עם איריס ציפור. איריס דרור. זרעתי סוג של ציפור. הומור שכזה. איך זה היה? אני פשוט לא שייך לגיל, אז כאילו זה... כן, הם אומרים לי שיש לי הומור של זקנים. טוב, אנחנו מדברים איתך על עניין של אלימות כלכלית, החוק הזה שירד, אבל אתם תרצו להחזיר אותו, תומכת בהחזרתו. בהחלט. מה, תגידי, מה אתם רוצים מהגברים? מה אתם רוצים מאיתנו? אז ככה, קודם כל, גם... אם הגבר יגיד, אין כסף עכשיו לטוס לאמריקה, הלו משטרה, הגבר מפעיל נגדי אלימות כלכלית לכלא. טוב, תשמע. הנה, בעלך נמצא פה. אני כבר רואה שהוא מפחד, קשרת אותו. אז ככה, אז להכחיך את הדבר הזה... לא, זה רציני. לא, אני אגיד לך מה. אם באמת חלילה ביטחה או אחותך היו נתונות לאלימות כלכלית, היית מבין שאת החוק הזה אי אפשר להכחיך ואת הנושא הזה אי אפשר להכחיך. אז בואי נגדיר מה זה. אז אני אסביר מה זה. קודם כל, אלימות כלכלית זה בעצם כשאדם, גבר או אישה, לוקחים בעצם ונוטלים את המקורות הכלכליים ואת המשאבים הכלכליים של המשפחה שלהם, ולא נותנים לבן או בת הזוג גישה למקורות ולמשאבים הכלכליים. אני לא מבין מה שאת אומרת. וזה על משך הרבה זמן. רגע, אבל אם יש מצב שמישהו מבני הזוג, בלי גשר לגבר או אישה, אחד מבני הזוג מבזבז, בוא נגיד שהגבר מבזבז, נעשה את זה נוח, ואישה אומרת לו, אדוני, יש לך 10 כרטיסי אשראי,
אתה מבזבז, אנחנו נכנסים למינוס, אני לוקחת את הכרטיסי אשראי. זה אלימות כלכלית? אז אני אומרת שביחידה כלכלית, בתא משפחתי, יש שניים שותפים, שני מנכ"לים, ששניהם... אז למה לערב את בית המשפט? אני מסכים איתך. רגע. למה צריך לערב כל דבר בית משפט? ששניהם מנהלים את התא המשפחתי הזה באופן כלכלי. נכון. ושניהם אחראים. נכון. ולשניהם יש שיקול דעת, לא לאישה יותר מלגבר. את רוצה להכניס שופט? לא לאישה יותר מלגבר ולא לגבר יותר מלאישה. ואני רוצה לתת לבתי המשפט כלים כדי שיעזרו, כדי שיעזרו לאנשים ובעיקר נשים ששבויות עכשיו בתוך הבתים. איריס, יש המצלמה? להם כבר כלים כאלה. איפה המצלמה? המצלמה שם. אז אני רוצה לפנות מצלמה לנשים, לאיריס, בבקשה. אז אני רוצה לפנות לנשים האלה, וזה בעיקר נשים, על פי נתוני ויצו, כל בית חמישי בישראל פגוע מאלימות כלכלית, וזה בעיקר כלפי נשים, כי נשים בהחלט מפקירות את חירותן הכלכלית בידי הבעלים, הרבה פעמים מתוך רצון. אושן, אבל אושן, אז הן פותחות צוהר, אבל אז הן פותחות צוהר לאלימות כלכלית. את לא ענית לי. ואז מה שקורה, אומר שימון, הבעלים שלהם לכאורה מצילים אותן. זה אלימות כלכלית כמו שאת עושה. בעצם מצילים אותן. לא, אני לא... יש פה אלימות כלכלית. אני אבקש מוסי לחייג למשטרה. שאלה. אומר שימון, עד היום, בית המשפט גם יכל להפעיל סנקציות כלפי בן או בת... זה בחוק, מותר. עד היום, לא. קודם כל, כרגע אנחנו רוצים להעביר את החוק הזה. איריס, יש חקיקה. רגע. קודם כל, אנחנו חייבים לתת כלים ביד המחוקק וביד בתי המשפט. את מתעלמת מהאמת, אבל יש חקיקה. לא, אין חקיקה. יש. אין. אז אני מגדירה לך. יש חקיקה מפורשת שמתייחסת לכזה דבר שאסור. יש. חבר הכנסת קרעי היה פה ואמר את זה. אבל אני אומרת לך שאין, ואני אומרת לך שחייבים לעשות חקיקה, ליצור חקיקה שתגן בעיקר, בעיקר אין מה לעשות. לא ניתן לשאלה. על פי הנתונים, את ואני נשואים. תעני לי. רגע, על נשים ששבויות עכשיו תחת טרור כלכלי, ואין לנו ברירה, כי אתה לא מבין למה החוק הזה בכלל נועד. נכון, כי את לא עונה לי. כי אם את נשואה לבעליך המקסים, ואת יש לך 10 כרטיסי אשראי, ונכנסתם עכשיו למינוס, והוא אומר לך, מוישה, אומר לך, איריס, אנחנו במינוס, אני לא רוצה... לוקח את הכרטיסי אשראי, תעני לי, רגע, לא סיימתי את השאלה. האם... אם הוא לוקח את הכרטיסי אשראי, זו אלימות כלכלית? התשובה היא כן, חד משמעית. חבר'ה, לסגור את הבאסטה. רגע, לא, ממש לא לסגור את הבאסטה. לא, לסגור את הבאסטה זה להגיד, אנחנו משאירים עכשיו מאות אלפי נשים שבויות בידי הבעלים שלהם ובידי, בבתים, כשהן מתביישות. אז מה הכלי? בית המשפט יחליט לאישה כמה מותר לבזבז. את שומעת מה שאת מציעה? קודם כל אני מציעה כמה דברים. אז אני פונה לנשים, ואני פה בשביל הנשים, אז אני ככה. קודם כל אני פה, אני דואג לנשים מאוד, אני פמיניסט. רק אני פה בשביל עצמי. אם אתן בשלב של גירושים, קחו בבקשה עורך דין שיפנה לבית המשפט ויבקש צו גילוי כדי לדעת מה קורה. כי אני יודעת שיושבות עכשיו נשים ומצפות לכלים... את מדברת עכשיו לכל מי שמתגרשת. למי שמתגרשת. תגידי, את קצת צורת רגע, דברים? רגע, חס ושלום. טיפה. נהפוך... יש בעיה עם דברים? אבל לא. את אמרת לפני רגע שהבעיה קרית עם נשים. לך יש בעיה עם נשים. אני מת על נשים. אז יש גם מת גברים. מת על נשים. אז יש גם גברים. כולם יודעים את זה. מת על נשים, מה אני אעשה? אז יש גם גברים שנתונים לאלימות כלכלית. אבל אני לא חושב שנשים צריכות להכניס שופט לבית שלי ולהגיד לי אם להוציא לה את הכסף או לא. אבל אין להן ברירה. אין להן אין להן מזור, אין להן לאן... תראה מה יקרה? עכשיו, אני רוצה שתבין עוד משהו. אני רוצה שתבין עוד משהו. האלימות הזאת מאפשרת אלימות, גם אלימות פיזית. אולי אתם האלימות. וגם אלימות מינית. אבל זה אלימות שלכם. אבל זה לא... אתם רוצות להכריח את הגבר באמצעים משפטיים שאתם תעשו מה שאתם רוצות. זה אלימות! רגע, אתם האלימות! רגע, סליחה, מה אמרת עכשיו? שאתם רוצות... שאנחנו נעשה מה שאנחנו רוצות? את בית המשפט, כן. שאנחנו נעשה... כן. מה זאת אומרת שאנחנו נעשה מה ש... גבר עושה משהו... את אמרת שאתם מנכ"לים. מה זאת אומרת שאנחנו נעשה מה שאנחנו רוצות? צריכים להתחשב אחד בשני, את אמרת. חד משמעית. נו. אין כפייה. אז מה פתאום שבית המשפט יהיה אלימות כלכלית לבטר? אבל זה לא רק לטובת הנשים, זה גם לטובת הגברים. תחליטי, אמרת שזה לטובת הנשים. לא, רוב הנשים... לא, לא, ממש לא, ממש לא. אמרתי שרוב
האלימות הכלכלית מופנית כלפי נשים, אבל גם גברים בהחלט פגועים מאלימות כלכלית. איריס, אנחנו דרור. חייבים להרים את החוק הזה מחדש ולהביא מזור לנשים האלה. תודה רבה, חייבים לעבור, חייבים לעבור. ותפסיקו להתבייש נשים. תפסיקו להתבייש. ואתם תפסיקו לכפות עלינו את האג'נדה שלכם. לא, לא, תפסיקו. לא, זאת לא אג'נדה גם נשים. גם לגברים יש זכויות. זאת לא אג'נדה נשים. גם לגברים יש זכויות. וגם לנשים יש ערב זכויות. ערב טוב, ערב טוב לבועז גולן. וראל סגל, אני פותח עם בועז, כי בועז, אתם מביא סיפור. כן, אני קודם כל אני יודע שאתה לקיקן. שמעתי שאתה לקיקן. מה? כן. אני? אומר את זה רוני מנה, תקרא את הציוץ. הוא אומר שאתה מספר אחת בישראל שמלקק לביבי ושרה, כך הוא כותב. מה אתה אומר? רוני מנה, הוא זה שמדבר על הקיקנים, רוני מנה. תכף תבין כמה. או-הו, חגיגה. יש לנו תוכנית מאוד מאוד מעניינת, תהיה איתנו חבר הכנסת ניר ברקת. יהיה לנו כאמור את הדברים שמביא בועז, התכתבויות, הייתי אומר, סופר מעניינות, ונשוחח גם על המאמר של רומן גופמן, את התלוף רומן גופמן על רוני נומה, יש לנו הרבה, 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 חדש, הרבה דברים, אבל בואו נתחיל.